אני אעשה את ההרכב, לא רוצה לשמוע אף אחד, שום תלונה. קודם כל בשער, לירן, ליבה, מגן שמאלי, מגן ימיני יון, בלם, צחי. הוא אומר את ההרכב, הוא מתחיל עם השער, הוא מתחיל עם ההגנה, עם הקישור, אמרתי, בוא'נה, מה הולך פה? בר זוהר, קשר, לפניו קצת, ג'ובאני, רוסו, ובשפיץ, אדר. ופתאום בחוד, אדר גולדמן. ויתר על הכוכב של הקבוצה. על הפליימייקר. דורון, אתמול נתתי לך משימה. תזכור טוב מה שאמרתי לך מלמעלה. תוכיח לי, תראה לי. ולא הוכחת עם החזירים, לא תפסת אותם. בליגת העל, כזה מכבי תל אביב, רואים מאמן, אומר לך, אתה לא פותח היום, כי אתה לא תפסת חזיר, אתה שומע? ויתרת. ג'ובאני. אני מצטער. מה, ג'ובאני? מצטער. לפני המשחק. אני מצטער. דורון. אני מקשיב לך. ויתרת! לא הצלחת לתפוס חזיר! חזירים תפסו אותו. אבל אתה עכשיו מלחיץ אותי. לא, אני כואב לי. אני ראיתי אותך באמת, וחשבתי עליך הרבה. האמת שבצדק, לא תפסת חזיר, אז זאת סיבה טובה לא להיות בהרכב. כשאתה מוכיח, אתה מקבל. אבל גם היום אתה מקבל את הבמה, אבל איבדת את ההרכב בגלל החזירים. זה נקרא חזירות. ויתר על הפליימקר, כן? מה הקשר בין חזיר לכדורגל? אני לא רואה בזה שום קשר. אבל בטוח שאני אחסר מאוד לקבוצה במשחק הבא.